שמח מאוד להיות איתכם, אחרי כמה שנים שבהם הזמינו אותי וזה לא יכול היה לצאת לפועל. והרגשתי השנה שאני לא יכול לקחת איזושהי הרצאה שנתתי בשנים עברו והצליחה ולהעביר אותה לכאן ועכשיו, כיוון שנדמה לי שאנחנו עומדים בשנה שהיא כל כך בסימן מובהק של מאורעות, שיש לי בעיה עם הכל. אז אם אפשר בבקשה להגביר את הווליום. כן. עכשיו שומעים? בסדר, אני מקווה שעכשיו ישמעו. ואני מקווה שאני אצליח לגמור עם ישמעאל עד הסוף, והכל לא ייגמר באמצע. הרגשתי שאני חייב להכין משהו שיהיה קשור לאקטואליה, שנה שלמה שעומדת בסימן מאבקי ישראל ישמעאל. בשמה תגידו, מה אתה תופל את ישמעאל על ראש השנה? אף אני אומר לכם שלא אני המצאתי את הקשר של ישמעאל לראש השנה. זה בעצם עומד במרכזה של הקריאה שלנו בתורה ביום הראשון של ראש השנה. הסיפור של גירוש ישמעאל. ואם נשאל באמת מה לישמעאל בראש השנה, ובכן, ראשית כל, כנראה שהקטע הזה נבחר בגלל שהוא בא לפני פרשת העקידה, שאותה אנחנו קוראים ביום השני. אז כך יש רצף בין שתי הקריאות. שנית, הסיפור של גירוש ישמעאל מתחיל בהשם פקד את שרה כאשר אמר, ויעש השם לשרה כאשר דיבר. ומתי פקד השם את שרה בפרי בטן ביצחק? הלא היה זה לדברי חכמים בגמרא במסכת ראש השנה ט"ז, היה זה בראש השנה. בראש השנה, לפי דברי חכמים, נפקדו שרה, רחל וחנה. וכיוון שכך, יש גם סיבה מוצדקת כבר מהפסוק הראשון לקריאת החלק הזה שבתורה. ובכל זאת, יש לנו בסיפור ישמעאל גם עניינים נוספים. מחמת החיפזון בדף מקורות שהכנתי ורציתי לשלוח בהקדם, לא הכנסתי את כל הקטע, אפשר היה לעבוד על זה ולהכניס את כולו, אבל אותו קטע שאנחנו קוראים ביום הראשון של ראש השנה שמתחיל בהשם פקד את שרה, ממשיך בכך שויגדל הילד יצחק ויגמל ויעש אברהם משתה גדול מיום יגמל את יצחק, ואז במשתה הזה רואה שרה את בן הגר המצרית מצחק. ובעקבות זאת היא באה אל הבעלה היקר אברהם אבינו ואומרת לו, גרש האמה הזאת בעת בנה, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. אברהם כידוע קצת מקלבט בדבר, קצת קשה לו עם זה, בכל זאת זה הבן שלו, זה לא הבן שלה, אבל זה הבן שלו, וקשה לו מכל מיני סיבות לגרש. אבל הוא מקבל את ההוראה האלוקית לשמוע בקול שרה, כל אשר תאמר עליך שרה שמע וקולה. ואז וישכים אברהם בבוקר ויקח לחם וחמת מים. למה מספרים לנו את זה? אולי להראות את דרכו של אברהם, שלא מגרש סתם, אבל אולי גם מסיבה נוספת שנראה בהמשך. ויתן אל הגר שם על שכמה, ואחרי זה ויכלו המים מן החמת, הילד ישמעאל נוטה למות. ואז בפסוק י"ז, וישמע אלוהים את כל הנער, ויקרא מלאך אלוהים אל הגר מן השמיים, ויאמר למלאך הגר, אל תראי, קום ישאי את הנער, ויפקח אלוהים את עיניה, ותרא באר מים, ויהי אלוהים את הנער, ויגדל, וישב במדבר, ויהי רובה קשת, ויושב במדבר פרן, ותיקח לו אמו אישה מארץ מצרים. זכתה הגר למה שלא זכו גדולי גדולי הגדולים בכל הדורות, להתגלות של מלאך אלוהים. זכה ישמעאל לנס, ממש נס גלוי, של יצירת באר מים במיוחד בשבילו. יש כאן באמת משהו מופלא. ויש לנו כאן בקטע הזה את השמיעה שאלוקים שמע בפסוק י"ז את קול הנער, ואומר המלאך, שמע אלוהים אל קול הנער באשר הוא שם. חז"ל אומרים לנו על המילים האלה המיותרות, מה זה באשר הוא שם? שמע אלוקים אל קול הנער. מה זה בא להוסיף לי באשר הוא שם? ברור שהוא שם, אלא איפה הוא? מביא לנו רש"י דברי חז"ל בגמרא ובמדרש,
באשר הוא שם, לפי מעשים שהוא עושה עכשיו הוא נידון, ולא לפי מה שהוא עתיד לעשות. לפי שהיו מלאכי השרת מקטרגים ואומרים, ריבונו של עולם, מי שעתיד זרעו להעמית בניך בצמא, אתה מעלה לו באר? והוא משיבם, עכשיו מהו? צדיק או רשע? אמרו לו, צדיק. אמר להם, לפי מעשיו של עכשיו הנידנו, וזהו באשר הוא שם. אני לא מסתכל על מה שעתידים בניו לעשות. אגב, איפה בניו עתידים להעמית בצמא? לאיזה אירוע מתייחס פה המדרש של חכמים? ואומר לנו כאן המדרש חכמים, הקדוש ברוך הוא אמר למלאכים, אני בוחן את הנער לפי מה שהוא עכשיו. כבר מכאן יש לנו קישור מאוד חשוב ועמוק לראש השנה ולימי התשובה בכלל. הבאשר הוא שם הזה כל כך נוגע לכל אחד ואחת מאיתנו, שאולי מגיעים לימי התשובה עם הרגשה של אחרי כל מה שעשיתי או לא עשיתי במשך השנה החולפת, איך אני בא לפני בורא עולם ומצפה עכשיו לאיזה גזר דין לחסד ולא לשבת, או לאור כל מה שאני עלול להידרדר, מה שוות כל הקבלות שאני מקבל על עצמי עכשיו בימי התשובה ובימים הנוראים. אומר לנו המדרש, באשר הוא שם. הקדוש ברוך הוא דן את האדם לפי איך שהוא באותו מצב, באותו זמן, ולא מסתכל על מה שעתיד להתגלגל ולהיות, או אולי גם, רוצה המדרש לומר, גם על מה שכבר נעשה. כי הרי כבר נעשה משהו חמור על ידי ישמעאל, כאשר הוא היה מצחק, ונתייחס לזה עוד רגע. ובכל זאת, באשר הוא שם, כל אדם והבאשר הוא שם שלו. אלא שכאן מגיע גדול פרשני רש"י, כפי שרגילים להחשיב אותו, רבי אליהו מזרחי, הראם, עם קושייה גדולה. הוא אומר, מה זאת אומרת באשר הוא שם? הרי יש לנו תמיד בהתחלת חודש אלול את פרשת כי תצא. ובפרשת כי תצא, אנחנו קוראים על בן סורר ומורה. אומר ספר דברים כף א', כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, איננו שומע בכל אביו ובכל אמו, ויסרו אותו ולא ישמע עליהם. תפסו בו והוציאו אותו וכו' וכו'. ואמרו בננו זה סורר ומורה, איננו שומע בקולנו, הורי גמור כל אנשי עירו באבנים. ילד, מה הוא חטא? איך ייתכן שכבר סוקלים אותו? אומרים לנו חכמים בסנהדרין, בן סורר ומורה נידון על שם סופו. הגיעה תורה לסוף דעתו של בן סורר ומורה, שסוף מגמר נכסי אביו, הוא מבקש לימודו. כלומר, הוא מבקש, בן סורר אומר, מי שזולל וסווה. זולל בשר וסווה יין, ולוקח לצורך זה מהבית של ההורים שלו, ונאלץ או לא נאלץ גם לגנוב מהם, כדי שיהיה לו מספיק, כדי לימודו, כלומר, כדי הרגלו, כמה שהוא רגיל לשתות, כי הוא מתמכר. ויוצא לפרשת דרכים ומלסתם את הבריות, הופך להיות מזיק לחברה כולה. אמרה תורה, ימות זכאי ואל ימות חייו. זה הרי מתנגש בסתירה חמורה עם באשר הוא שם. אצל ישמעאל נאמר שאין הקדוש ברוך הוא דן את הנער ישמעאל, אלא לפי מעשיו של אותה שעה, למרות שמה שעתיד להיות. והנה בבן סורר ומורה, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא דן על פי סופו, איך ליישב את הסירה הזו. אז התשובה של הראם היא שבבן סורר ומורה הוא כבר התחיל באותם חטאים שבהם הוא יגיע לחמורים ביותר. אותם חטאים שהוא מתחיל ימשיכו איתו הלאה ויתפתחו הלאה והלאה, מכיוון שיודע הקדוש ברוך הוא שזה הולך להתפתח יותר ויותר, שאין מעצור למי שזולל וסובב ולא שומע בקול הוריו וכן הלאה וכן הלאה. לכן שם הוא נידון על שם סופו. אבל ישמעאל, מה אמרו המלאכים? המלאכים אמרו, מי שעתיד זרעו להעמית בצמא. זה החטא שהמלאכים אמרו נגד ישמעאל. בזה ישמעאל עוד לא התחיל, לא ראינו שישמעאל המית בצמא. את זרעו של אברהם. כלומר, באותו חטא
שעליו דיברו המלאכים, הוא עדיין לא חטא. מהבחינה של החטא הזה, מסביר הראם, הוא עדיין צדיק. הוא עדיין לא ניסה לעצמי ולהמית בצמה אף אחד. אז זה התירות של הראם. אבל אנחנו קצת מתקשים בתירוץ הזה. משום שישמעאל, לפי חלק מגדולי רבותינו, כבר עבר עבירות חמורות ביותר. אומר לנו מדרש בראשית רבה, במספר 6, מה זה שישמעאל מצחק? רבי עקיבא אומר, אין מצחק אלא לשון גילוי עריות, כמו שמופיע אצל אשת פוטיפר ויוסף, הביא איש עברי לצחק בי, לשון גילוי עריות. רבי ישמעאל אומר, אין לשון צחוק אלא עבודת כוכבים, כמו שאמר אבנר בן נר, יצחקו הנערים לפנינו, שזה היה, ילחמו ויהרגו זה את זה. או רבי אלעזר אומר, מה? שפיכות דמים, אין הצחוק הזה אלא שפיכות דמים, שמצאנו לשון מצחק בשפיכות דמים בכמה מקומות. אם כן, הוא עשה כבר דברים חמורים מאוד. 3 העבירות החמורות מיוחסות לישמעאל. כיצד אם כן אפשר כך להבליג ולהגיד שלא נדון אותו על שם סופו? יש מקום לתמוה. יותר מזה, התיאור של ישמעאל, כבר בתורה שהוא יושב במדבר והוא רווה קשת, שכמובן יכול להזיק לבריות בכך, לא כתוב צייד, רווה קשת, שיורה גם באנשים. אם כן, דומה מאוד לתיאור שבן סורר ומורה, ובראשית רבה במספר 5, על פרא אדם, רבי יוחנן מסביר שהוא גדל במדבר, הוא לא יכול להיות בחברה האנושית מחמת התנהגותו. ורבי שמעון בלקיש אומר, פרא אדם ודאי שהכל בוזזים המון, והוא בוזז נפשות. כן, גונב אנשים, אגב, דבר שאכן היה במהלך ההיסטוריה, כאשר אנחנו יודעים שהישמעאלים היו גדולי סוחרי העבדים באפריקה, כן, כל העבדות, למשל בארצות הברית. מאיפה הגיעו אותם שחורים? הם הגיעו מאפריקה בתיווך ובמסחר מאוד אקטיבי של הערבים שהיו דרגה אחת מפותחים מהם, והם אלה שתפסו אותם, מכרו אותם והביאו אותם לעבדות. אם כן, יש לנו סיבות טובות כבר להצדיק את ההתייחסות לישמעאל כאל בן סורר ומורה, וזה לא קורה. העובדה שישמעאל נתפס כסוג של בן סורר, אפשר לראות אותה גם במקורות אחרים, הבאתי את מקצתם. בתלמוד ירושלמי נאמר במפורש, אין ישמעאל בכלל זרו של אברהם. כלומר, ישמעאל הוא בן סוטה, הוא לא מיוחס לאברהם אבינו, רק יצחק. ובגמרא בשבת הוא מוגדר בתור זוהמה. במובן שיש לנו את האוכל ואת הפסולת, אז יצחק הוא בגדר האוכל וישמעאל בגדר הפסולת. אברהם הוליד את ישמעאל, זו הזוהמה מאברהם, יצחק הוליד את עשיו, כן, ורק אצל יעקב סוף סוף נמצאו כל ילדיו בלא דופי. אנחנו יכולים לראות גם בהמשך כיצד בגמרא בפסחים נאמר שאברהם אבינו לא מוכן לזמן בסעודה בגלל שיצא ממנו ישמעאל. אתם יודעים, גם היום אף אחד לא מוכן לזמן בסעודה, כי לא אכלתי לחם. כל הלחם נעלם, אבל כל אחד לא אכל אותו. זה דבר מאוד מעניין, מאוד מיוחד העניין הזה. אבל אנשים מחמת צניעותם כנראה אומרים, לא, תמצא מישהו אחר. טוב שהתורה אמרה לתת קדימה לכהנים, אז יש כאלה שאפשר להפיל עליהם את התפקיד. על כל פנים, הוא לא מוכן לברך בסעודה, מכיוון שיצא ממנו ישמעאל, שהוא פסול. ועוד בגמרא בפסחים במקום אחר, אמר רבי שמעון בן לקיש, ביקש יעקב לגלות לבניו קץ הימים, ונסתלקה ממנו שכינה. למה? אמר, שמא חס ושלום יש במיתתי פסול כאברהם, שיצא ממנו ישמעאל? כלומר, הוא נחשב ממש פסול. אז אנחנו רואים סיבות טובות
לראות את ישמעאל באור מאוד מאוד שלילי, ובכל זאת, לא זו בלבד שהשם דן אותו לפי מעשיו באשר הוא שם, אלא עושה לו נס מיוחד, התגלות אלוהית מיוחדת לאמא שלו הגר, כדי להחיות אותו עד כדי כך. וכיצד יכלו המלאכים לקרוא לישמעאל צדיק, אחרי כל הדברים האלה שראינו? ובכן, בהמשך הדברים, בין 11 ל-17, אנחנו רואים שבאמת יש אמרות חז"ל מפורשות שמהם עולה דמותו של ישמעאל כצדיק. ועכשיו אנחנו כבר לגמרי מבולבלים, לכך התכנסנו. מצד אחד, בא האיש הזה מהרי הכרמל ומספר לנו שהוא רשע. מצד שני, מה זה רשע? בן סורר, שלוש העבירות החמורות. מצד שני, יש לנו אמרות שאומרות שהוא צדיק. מלאכי השרת אמרו שצריך להרוג אותו, אז השם אומר לו, מה הוא עכשיו? צדיק, כך נאמר. ויש לנו בחז"ל שהרואה ישמעאל בחלום, תפילתו נשמעת. כלומר, זה סימן טוב, זה דמות חיובית שאתה רואה אותה בחלום. ואלה שני חיי ישמעאל, מה ראה כתוב לייחס שנב של רשע כאן? שבא מקודקודה של מדבר לגמול חסד לאביו. פה הוא מתואר אמנם, מוגדר אמנם כרשע, אבל רשע שיש לו גמילות חסדים, רשע שיש לו כיבוד הורים. וזה בא לידי ביטוי במיוחד במדרשים שמדברים על ההלוויה עצמה, הקבורה של אברהם אבינו. כשנאמר במספר 13, ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו, ויקברו את אברהם אל מערת המכפלה, אומרים חכמים על כך במדרש, כאן בן האמה חולק כבוד לבן הגבירה. הוא ידע את מקומו, הוא כיבד את יצחק, ולכן מופיע יצחק וישמעאל. למרות שישמעאל היה הבכור, גדול ב-13 שנים מיצחק, בכל זאת, ומכבד את יצחק ללכת לפניו, אתה רואה שאיפה שהוא נכנס בו עכשיו קצת, כמו שאומרים בערבית, מנשלחקייט, או דרך ארץ, או כבוד והערכה ליצחק, כן, הצדיק. ויותר מזה, אומר לנו רש"י על פי חז"ל, מכאן שעשה ישמעאל תשובה, והוליך את יצחק לפניו, והיא שיבה טובה שנאמר מאברהם. אצל אברהם אמינו נאמר וימות בשיבה טובה, למרות שהיו בבראשית עוד כהנה וכהנה דמויות שחיו יותר מ-175 שנותיו של אברהם אבינו. אז למה מודגש שהוא מת בשיבה טובה? היא הייתה טובה בגלל שישמעאל, הבן הסורר, עשה תשובה. ואברהם כנראה ידע זאת. ולכן סיבתו הייתה טובה, שהוא יודע שישמעאל עשה תשובה. המקור של רש"י זה הגמרא בבבא בתרא, אברהם אבינו עשה ישמעאל תשובה בימיו. וכאן מופיעה במפורש המילה צדיק בהקשר לישמעאל, כאשר כתוב אצל ישמעאל, ויגבע וימות ויאסף אל עמיו, לא נאמרה גביעה אלא בצדיקים. זה כבר חד משמעית. צדיק, מת כצדיק ישמעאל. כי המילה ועגבה נאמרה על דמויות ספורות במקרא. והאחד בהם הוא ישמעאל. אז באמת, אומר לנו כאן בעל השם משמואל, רבי שמואל מסוחת שוב, שזה שהיה מסוגל ישמעאל לעשות תשובה, זה בגלל שנכנס בו משהו מאברהם אבינו. הכוח הזה של תשובה הוא כוח מיוחד, כוח שיש בישראל, אבל היה לו גם לישמעאל כבן אברהם אבינו. ולכן הוא היה מסוגל לעשות זאת. אנחנו יודעים אגב, שהשם ישמעאל נחשב לשם חיובי. ויש לנו הרבה רבי ישמעאל, כן, הידועים זה רבי ישמעאל ברבי יוסף, ורבי ישמעאל ברבי אלישע, אבל יש עוד כהנה וכהנה, רבי ישמעאל, בתקופת חז"ל, ולא ראו בזה פגם. הרי אסור לקרוא בשם אדם רשע.
ולכאורה, ישמעאל שחז"ל אומרים עליו שעבר על גילוי עריות, או על שפיכות דמים, או על עבודה זרה, לכאורה איך אפשר להגיד שהוא לא רשע ולקרוא בשמו? אגב, אתם מכירים יהודי בזמננו שקוראים לו ישמעאל? או בזמן האחרונים או הראשונים? כבר לא. משהו אם כן השתנה. והשינוי הזה הוא מה שהגדרתי במשפט אחד, ההבדל שבין ישמעאל לצאצאיו. וזאת ההבחנה שיש לנו כאן בחז"ל, ואני כבר אומר את מה שאני רוצה לומר, ואחרי זה אני אומר את זה. מה אני רוצה לומר? אני רוצה לומר שחז"ל באמת ראו בשורה התחתונה את ישמעאל בתור דמות של צדיק. באשר הוא שם בצעירותו, צדיק היה. בזקנותו, לפני מותו, שוב צדיק היה, והיגוון נאמר בצדיקים. הגיע לכבד את אביו מקודקודה של מדבר. אנחנו מדמיינים לעצמנו בימים ההם להגיע מסוף העולם שמאלה עד מערת המכפלה בשביל ללוות את האבא אברהם. זה בוודאי לא היה דבר של מה בכך. וישמעאל נחשב לצדיק. אבל הבעיה היא עם צאצאיו. וכשחז"ל אומרים לנו כמה דברים שליליים על ישמעאל, הם בעצם מדברים עליו לא בתור ישמעאל האיש, הדמות האינדיבידואל, אלא בתור אבי האומה, על שם מה שיצא ממנו. ואם זו נשמעת לכם איזושהי תזה חיצונית ולא כל כך מבית מדרשם של חכמים, אז אנחנו נראה שחכמים גדולים וחשובים כך הסבירו את העניין. מה בקשר לצאצאיו? ממתי הבעיה מתחילה עם הצאצאים? מעניין הדבר שזה מתחיל בדיוק במקום שבו אנחנו נמצאים היום, בבית המקדש. אומר מדרש בראשית רבה 18, על פני כל אחיו ישכון. הכה את אמרת, ישכון, והתם כתיב, נופל, או נפל. מה ההבדל? לפני שפשט ידו בבית המקדש, ישכון. כיוון שפשט ידו בבית המקדש, נפל. מתי ישמעאל פשט ידו בבית המקדש? את בית המקדש הראשון החריבו הבבלים, ואת השני החריבו הרומאים. מה רוצים מישמעאל? ובכן, חז"ל התבססו פה על פסוק בתהילים, שאומר לנו, כולנו מכירים את זה, אומרים את זה בימי זיכרון וכדומה, אוהלי אדום וישמעאלים, מואב והגרים. הגרים זה מלשון הגר, צאצאי הגר. אשר אמרו, ניר שלנו את נאות אלוהים. גם הישמעאלים ביקשו לרשת את הר הבית, את בית המקדש, את נאות אלוקים. המלחמה שלנו היום התחילה כבר בימי ישמעאלים קדומים, הכוונה היא לתקופת בית המקדש הראשון, שבו הישמעאלים לא היו המחריבים, אבל השמחים לעיד, המחכים להזדמנות והמשתפים פעולה עם החרבת בית המקדש והוצאת עם ישראל לגלות. כי כך מספר לנו מדרש תנחומה, כשהגלה נבוכדנצר הרשע את ישראל לבבל היו כפותים, ידיהם מאחוריהם, נתונים בשלשלאות של ברזל, והוליכום ערומים כבהמות. יצאו בני ישמעאל לקראתם והוציאו להם פת מלוח וציר אימה, והביאו נותנות דרקים, ואמרו להם, תאכלו את הפת המלוח קודם כל, בטח רעבים, תאכלו, הנה לחם ומלח, ואחר כך נביא לכם מים. ואז כשהם מתחננים למים עם כל המלח והציר ששורף בגרון הצמא של מי שהולך במדבר ללא אוכל, ללא צידה, במשך ימים ושבועות מארץ ישראל אל בבל, הם אומרים, אין לנו מים. ואז הם נוגסים באותם נודות ריקים, והרוח נכנסת במימיהם וגורמת למותם. אם כן, חז"ל ראו את הישמעאלים כמשתפי פעולה, שונאי ישראל ששמחו בחורבן ונתנו לו עוד תנופה. אפשר לומר במילים פשוטות, הם זרו מלח על הפצעים, תרתי משמע,
פת במלח כדי להביא למותם של אותם יהודים שבויים. אוקיי, שיהיה. המשך של ההסתכלות על ישמעאל, אנחנו מוצאים אותה בחכמי הראשונים, כאשר הם מדברים על הישמעאלים, כמובן הם רואים לנגד עיניהם כבר ישמעאלים מוסלמים. אז איבה החלה כנראה עוד קודם, אבל היא עולה כמה מדרגות כאשר עולה האסלאם. וכך למשל רבנו בחיי ברבי אשר מקורדובה כותב לנו, למה אברהם אבינו גירש את הגר וישמעאל ונתן להם לחם ומים? זה מתקשר למדרש הזה, כן? הוא רצה להקדים, כתוב אם רעב שונחה האכילהו לחם ואם צמאהו אשקהו מים. אברהם אבינו רצה להקדים תרופה למכה, אולי על ידי הלחם והמים שהוא נותן להגר וישמעאל. הגר וישמעאל, ילדיהם, לא יעשו את מה שעשו. זה לא עזר. ואומר רבינו בחיי, שאין, תראו בסוף השורה השנייה, שאין אומה בעולם שיהיו שונאים לישראל כבני ישמעאל. עד כדי כך. במקום אחר, בפירושו לספר דברים בפרשת כי תבוא, שקראנו לפני שבת, אומר לנו רבנו בחיי על הפסוק, ונתן השם אלוקיך את כל העלות עליך, האלה, על אויביך ועל שונאיך השם רדפוך, אומר, על אויביך זה ישמעאל, על שונאיך זה עשיו. ואויביך גרוע משונאיך, כי אויביך זה לשון אבוי. אוי ואבוי. אז טוען רבינו בחיי, מוטב תחת אדום הנוצרים ולא תחת ישמעאל. טוב, לא ניכנס להיסטוריה כרגע, אבל אין ספק שכאשר נמצאים באותה עת ובתקופתו של רבינו בחיי, כן, ראשית המאה ה-14 בספרד, והישמעאלים יוצאים למסע כיבוש של העולם, פולשים לספרד, ואנחנו יודעים עד כמה אז הם נהגו רע ביותר. אם הנוצרים מסעי הצלב היו כבר מאחור, אבל האינקוויזיציה עדיין טרם הגיעה, ובספרד עדיין תור זהב במידה רבה. הרי שהוא רואה במוסלמים את האויבים החמורים ביותר, וחמור הרמב״ם, שכותב באיגרת תימן לאחים בתימן שסובלים מהישמעאלים שם בתימן, כנראה חוסים היו כבר אז בתימן, ואומר הרמב״ם גם כן, תראו בשורה השלישית, שלא תעמוד על ישראל אומה יותר אויבת ממנה, כן, אומת ישמעאל. ואנחנו בעודנו סובלים שיעבודם בכזבם ושיקרותם למעלה מיכולתנו. וכבר הסכמנו כולנו לסבול שיעבודם. מה הכוונה הסכמנו לסבול שיעבודם? אנחנו לא מורדים, כן? אנחנו נמצאים בגלות ישמעאל ולא מורדים. סובלים, משלמים את המיסים, את הג'יזיה, את המס המיוחד, מס גולגולת שהטילו עלינו. אנחנו חיים איתם בסדר, סובלים את שעבודם וכזביהם. ואם כל זה לא נוכל להינצל מרוב רעתם ופחזותם. וכל זמן שאנו רודפים שלומם, הם רודפים אחרינו בחירום ובמלחמה. כמו שאמר דוד המלך עליו השלום, אני שלום וכי אדבר המה למלחמה. אומר לנו הרמב״ם, אנחנו נוקטים בשיטה של מה שמופיע בפסוק שהבאתי במספר 23, ומשמע ודומה ומסע. אנחנו נשמעים, דוממים ונושאים בשקט את העול ואת העוול שיש לנו כאן בעולם הערבי שבו אנחנו נמצאים, בעולם המוסלמי, ואנחנו עדיין בשקט איתם. אבל הם לא נותנים לנו מנוח. ואף הוא רואה בהם את האומה האויבת ביותר. נזכיר שהרמב״ם נולד בקורדובה שבספרד, כאשר היא נכבשת על ידי אל-מוואחדים, המוסלמים הקנאים, הפנאטים, מתחילות הגזרות שלהם, ואביו של הרמב״ם, אתם יודעים איך קראו לו? מה? רציתי לבדוק שכולם איתי, בסדר גמור? כן. מימון. כן. כן.
רבי משה בן מימון, אז האבא, רבי מימון, לוקח את המשפחה לברוח משם. וכך הם מגיעים תחילה למרוקו, ואחרי זה ממשיכים הלאה מזרחה, עד שהרמב״ם משתקע במצרים כידוע. ואנחנו זוכרים את הרמב״ם בתור רופא מלך מצרים, וחושבים, בטח הוא הרגיש שבחיק המוסלמים אנחנו חיים חיים טובים. איגרת תימן מלמדת אותנו עד כמה ראה וידע הרמב״ם היטב את המצב הקשה תחת ידם. מאיפה בא הכוח הזה שיש למוסלמים? מאיפה העוצמות האלה? אומר לנו ספר הזוהר, אוי לאותו זמן שנולד ישמעאל בעולם בנימול. מה עשה הקדוש ברוך הוא? יחיק את ישמעאל מהדבקות העליונה ונתן להם חלק למטה בארץ בשביל המילה. ועתידים בני ישראל, בני ישמעאל לשלוט בארץ הקדושה זמן רב בשעה שהיא ריקה מכל. משך מאות שנים, קרוב לאלף שנים, שלטון הממלוקים בהתחלה, העות'מאנים לאחר מכן, במשך מאות שנים, ולאחר מכן עוד שנים רבות שאנחנו רואים שערבים שולטים בארץ במידה רבה. לא הקימו מדינה עצמאית כמובן, אבל היו הדומיננטים כאן בארץ. כל זאת לא עד הסוף, אלא עד שישראל ישובו. וכשישראל ישובו, הם יעקבו את בני ישראל מלשוב למקומם, עד שישלם הזכות של המילה של בני ישמעאל. ורבי חיים ויטל, תלמידו של הארי, אומר לנו, גלות ישמעאל קשה מכולם, הוא קורא לזה הגלות החמישית. יש ארבע גלויות, זו הגלות החמישית. אם כן, ישמעאל צדיק היה, הבעיה עם צאצאיו, ואם נחזור ולא נעשה את זה כדי לא להאריך לדברים שראינו על הרשע שתיגו את ישמעאל בו חכמים, נראה שהם באמת השליחו על ישמעאל את מה שיצא ממנו אחרי זה, כי זה עיקר העניין. ישמעאל כדמות לא היה כל כך חשוב, אלא מה שיוצא ממנו מתגלגל הלאה. ואת הרעיון הזה שאמרתי לכם, זה לא איזושהי תזה אקדמית, אלא אמר אותה תלמיד חכם תלמודי כמו המהרש"א, ואמר אותה תלמיד חכם קבלי כמו רבי משה קורדוברו. אומר הרמ"ק, הנה ישמעאל כשר מצד עצמו ומצד זרעו פסול. יש פה צווי דינים, יש את ישמעאל שהוא כשר, יש את בניו שהם פסולים. אז למה יש לנו אמירות קשות גם על ישמעאל? זה בגלל בניו. אומר המהרש"א בתירוץ שלו לקושייה שהתחלנו בה על בן סורר ומורה, שבן סורר נידון על שם סופו של עצמו, מה שאין כן בישמעאל, שסופו של עצמו הוא היה צדיק ובעל תשובה, על שם סופו של בניו לא נידון. שם סופו של בניו, בניו היו רשעים. שאני ארוג אותו, אומר הקדוש ברוך הוא, שאני אתן לו למות בצמא בגלל מה שיעשו בניו, שכפי שראינו, עתידים בניו באמת להצמיא את ישראל ולהמית אותם. זה מה שהתכוון המדרש ששאלנו על מה מדובר. אבל אני לא אצמיא אותו בגלל בניו. אדם לא צריך לסבול בגלל בניו. אני רוצה, לפני שנתקדם למסקנה נוספת, רק לחדד שתי מסקנות שעולות מתוך הדברים לעצמנו, לא לסכסוך הישראלי-ערבי, שאין להכביר במילים, בוודאי לא כאן ועכשיו. א', צריך ללמוד מהסיפור הזה שאנחנו קוראים אותו בראש השנה, לא רק כדי להיזכר בפקידה שהשם פקד את שרה, ושזה ייתן תקווה ואמונה לכל מי שנמצאים במצוקה, שהקדוש ברוך הוא יכול להיות פוקד עקרות בניסי ניסים גם בגיל 90. ולא רק בגלל שזה הכנה והתחלה לפני סיפור העקדה, אלא גם שנזכור את הבאשר הוא שם. את הנקודה הזו שכל אדם יכול לפתוח דף חדש. מה שעשית ומה שהיית לא רלוונטי. אתה יכול היום לשבת עם עצמך ולהתחיל התחלה חדשה. והעיקרון הזה כל כך חשוב וכל כך נכון בכל גיל ובכל שלב. הנה תראו מתי ישמעאל עשה תשובה. אז בוודאי כל אחד ואחת מאיתנו יכולים לתפוס את הרגע ולתפוס את השינוי. אבל דבר שני שאני רוצה להוציא מכאן, יש לנו בעיה
שכולנו מודעים לה וחשופים לה, בעיה של חילון בקרב הנוער שלנו, בעיה של בנים ובנות שלא בדיוק הולכים בדרכם של ההורים. אפשר לומר שהיום זה בבחינת אין בית אשר אין שם. ואני פוגש כל הזמן את הבעיה ואת ההתמודדות של הורים, שחלקם מתמודדים יפה, חלקם זה בשבילהם שבר טוטלי, ולפעמים זה גורם לכך שהם שוברים את הקשר עם הילד או הילדה, אל תבוא אליי יותר הביתה, לא רוצה לראות אותך, וכדומה. והרבה מאוד מלאי הלקאה עצמית, מה עשיתי לא בסדר, וכמה, למה לא עשיתי ככה ולא שלחתי אותו לפה, שלחתי אותו לשם שיתחנך וכיוצא בזה. הסיפור של ישמעאל יכול ללמד אותנו גם משהו מאוד חשוב. מה שנתת או נתת בבית בגיל צעיר, יש לו הרבה ערך, יש לו הרבה כוח. וגם אם הבן סוטה והולך לתרבות אחרת ועוזב את הכל, עדיין יש בזה כוח, יש פה גרעינים שעשויים לנבוט, ואין האדם יודע מתי. ייתכן שאברהם אבינו חי כל השנים באיזושהי הלקאה עצמית, למה גירשתי את ישמעאל, לאן הוא מדרדר, יושב במדבר ויהי רובה קשת, מלסתם את הבריות כמו שאומרים חז"ל, מה עשיתי, תראו מה יצא ממני. והנה בסוף ימיו, ברגע האחרון אולי זה בא לידי ביטוי, מגיע ישמעאל מקודקודה של מדבר לגמול חסד לאביו, חסד של אמת, וזוהי שיבה טובה שנאמרה באברהם. אז לפעמים זה יקרה בחיי האדם, ולפעמים אולי אחרי, ולפעמים אולי לפני, אבל מה שחשוב הוא שאין לאדם לעסוק בהלקאה עצמית. הורים לא צריכים לחשוב מה מכאן ואילך. והמכאן ואילך צריך להיות באשר הוא שם. איפה שהוא נמצא עכשיו, איך אני עכשיו מתייחס? האם זה יועיל להתייחס ביד קשה? האם זה יוסיף קירוב או הרחקה? אולי עדיף להאיר פנים ולהזמין ולגלות יחס חיובי ולעודד ולקרב, ובעזרת השם מי יודע? ומי מאיתנו יכול לשפוט את מעלתם של בני אדם? גם את מעלתם של בנינו? כמה דמעות שפכנו על צעירי הדור החדש של מפונקים ואגואיסטים ואינדיבידואליסטים וקרייריסטים, ואם חלילה יצטרכו להקריב למלחמה, אף אחד לא יצא. והנה ראינו כיצד זה נמצא שם. צריך כנראה את הסיטואציה, את ההזדמנות, את האתגר שיגרמו לכל הטוב, לכל הערכיות הזאת לצאת, לכל המסירות הזאת שהיינו חשופים לה כמעט היום לפני שנה. ונקודה נוספת חשובה יש לנו בישמעאל. באור החיים על בן סורר ומורה, על המילים איננו שומע בקול אביו ובקול אמו, הוא אומר פירוש מושלל הוא בערך השמיעה. זה בא להדגיש, יש לו בעיה בלשמוע מה שאומרים לו. לא בעיה כמובן של חירשות, על זה לא היו מאשימים אותו. אבל יש לו בעיה, דברים לא נכנסים באוזניו ולא מתיישבים על ליבו. ולכן אומר בעל אור החיים, לא יגיעו הדברים מצד המונע יושב על מפתחי הלב, הכוונה היא כמובן ביצר הרע שחז"ל מתארים אותו כזבוב היושב על מפתחי הלב ומונע מהתוכחה להיכנס, ולכן הוא אבוד, אין סיכוי, הוא לא שומע שום דבר שאומרים לו. אם כך, אנחנו מבינים למה ישמעאל הוא לא בן סורר. אני חוזר עכשיו לקושייה הראשונה, כי ישמעאל שומע. הוא האדם שנקרא על שם תכונת השמיעה. ישמעאל שומע, ושמיעה היא התנאי לשינוי והתנאי לתשובה. גם ביחסים בין הבריות,
גם ביחסים בתוך המשפחה, גם ביחסים בתוך החברה הקרועה והשסועה שלנו. הדבר הכי חשוב זה לשמוע. אני מתחנן לכל אחד ואחת פה. לשמוע. לא לשפוט במהרה. לא לתייג. לא לשים איקס על אנשים. בין אם הם חושבים אידיאולוגית או פוליטית אחרת מאיתנו, בין אם מתנהגים אחרת מאיתנו. לשמוע אותם. מה מציק להם? מה הם חושבים? ממה הם מפחדים? מה החרדות שמניעים אותם? להקשיב, ורק אחרי זה לבוא לשיח. אם יש הקשבה, גם יש ממילא שיחה בין אנשים. ולא במקרה, יש לנו מצווה אחת בלבד בראש השנה, והיא המצווה לשמוע. אין מצווה לתקוע. הרי רובנו לא תוקעים. יש מצווה לשמוע. כך אומר הרמב״ם, שהמצווה המחויבת אינה התקיעה. ואין לנו תוקעים אלא כדי לשמוע. זה רק אמצעי בשביל לשמוע. כמו שהמצווה היא ישיבה בסוכה. לכן אנחנו לא מברכים על עשיית סוכה, ואנחנו לא חייבים לעשות סוכה. מישהו אחר עשה, מה טוב ומה נעים. הוא מזמין אותך, אתה לא צריך לעשות בעצמך. המטרה היא ישיבה, ולכן מברכים להישב בסוכה, ולכן מברכים לשמוע כל שופר. בעצם המצווה היחידה בראש השנה מצווה עלינו לשמוע. וזה כל כך מתחבר באופן אימננטי ליום הדין, לימי התשובה. כי איך אנשים יכולים להתחיל בכלל לעשות שינוי? כשהם מוכנים לשמוע, לשמוע תוכחה, לשמוע מה שאומר האחר שאני איתו מסוכסך ואותו מנקר. לשמוע דברי תורה, השמיעה היא שיוצרת אצלנו את ההתחלה של מחשבה, חשבון נפש, רצון לעשות שינוי, ולכן היא כל כך מהותית בימי התשובה. חשבתי שזה הזקה, שכחתי שאני במרכז. אז השמיעה כל כך חשובה. וכמה דקות עוד יש לי? אין לי. אז לא הגעתי לישראל, רציתי לדבר על ישראל. אז יש לנו את ישמעאל ואת בניו, בעזרת השם, בשנה הבאה. אבל אם זכינו שביום עיון הזה, הכל כך חשוב ומכובד, יבורכו כל העושים והמעשים, וכל המשתתפים, אנחנו נכניס משהו ממה שאנחנו שומעים, נאבד את הדברים, נחשוב איך אני לוקח משהו ממה ששמעתי הלאה לחיים שלנו, עשינו דבר גדול. שיהיה לכולנו שנה טובה ומבורכת, שנה של שלום וביטחון.